לקראת יום הצילומים אנחנו רוצים לתת לכם כמה טיפים. חשוב לכתוב טקסט קצר וקולע עם תוכן שמעביר את המסר שלכם בצורה ברורה. כדאי לנסות את הטקסט על אנשים אחרים כמו בני משפחה וקולגות ולקבל מהם פידבק. אין צורך ללמוד את הטקסט בעל פה כי יש לנו טלפרומפטר. אנחנו מצלמים באולפן ירוק ולכן חשוב לא לבוא עם בגדים ירוקים או עם חולצת פסים או עם נצנצים. כדאי לבוא עם מכנס כהה וכמה אופציות לחולצות. ניתן להתאים את הלבוש לסביבה הווירטואלית. אפשר גם להשתמש באביזרים. העיקר שתבואו עם אנרגיות חיוביות. ונתראה ביום הצילומים.